מסכת פסחים דף כ"ט. אנחנו מתחילים בעמוד הקודם שתי שורות מלמטה. כזכור, למדנו בדברי המשנה, חמץ שעבר עליו הפסח, באם היה של גוי מותר בהנאה, באם היה של ישראל אסור בהנאה. אמרה הגמרא, לכאורה, משנתנו אינה הולכת לא כשיטתו של רבי יהודה, לא כשיטתו של רבי שמעון ולא כשיטתו של רבי יוסי הגלילי. הביאה הגמרא ברייתא שבה מובאת מחלוקתם, הם נחלקו לעניין זמן איסור אכילת חמץ וההנאה ממנו, אם בכלל ישנו איסור לפני חג הפסח, אחר חג הפסח, ומה קורה לעניין חג הפסח בעצמו. אליבא דשיטתו של רבי יהודה, ישנם שלושה מוקדים לעניין איסור אכילת חמץ והנאה ממנו. מוקד ראשון, זהו ביום י' בניסן, ערב חג הפסח, מהשעה השביעית ואילך עד כניסת החג, נאסר על האדם לאכול חמץ וליהנות ממנו, מדאורייתא, ויש על כך לאו מפורש בתורה. כמו כן, אחר יציאת חג הפסח, אסור על האדם להנות מן החמץ שהיה ברשותו במהלך חג הפסח, וכמו כן כמובן לאכול אותו, וגם זה משום לאו מפורש בתורה. בשני אלו המוקדים, אין חיוב קראת. מתי יכול האדם חיוב קראת? באם יאכל את החמץ או ייהנה ממנו במהלך חג הפסח. אזי מלבד עליו מהתורה, יש על האדם גם חיוב קראת. זוהי שיטתו של רבי יהודה. שיטתו של רבי שמעון, שבאמת בשני המוקדים הראשונים, לפני חג הפסח, אחר חג הפסח, בזה אין כלל לאו מן התורה על האדם איסור לאכול חמץ או ליהנות ממנו. מתי חל האדם איסור אכילה והנאה? רק במהלך חג הפסח. ובזה הוא מודה לרבי יהודה שאכן רובץ על האדם גם כן חיוב קראת, כי הלא נכתב חיוב הקראת מפורש בתורה. זה אומר שחיוב הקראת הוא נאמר גם לעניין ההנאה ולא רק לעניין האכילה. בא רבי יוסי הגלילי ואומר שלחלוטין אין איסור הנאה מן החמץ גם לא במהלך חג הפסח. כל האיסור שיחול על האדם זה רק איסור אכילה במהלך חג הפסח ותולו. וכמובן שעליו יש גם כן לב וקרת, אבל רק לעניין איסור אכילה ולא לעניין איסור הנאה. וכעת באה הגמרא לבאר מדוע משנתנו אינה הולכת על פי כל אחד מהתנאים. אומרת הגמרא, מה אני מתניתי? לפי מי הולכת המשנה? אי רבי יהודה חמץ תמה כאמר, אפילו דנוכרי. הלא רבי יהודה לא חילק באיזה חמץ מדובר. הוא אמר שכל חמץ, גם לאחר זמנו, אסור באכילה ובהנאה. דהיינו אחר חג הפסח, חמץ שעבר עליו הפסח, נאסר דבר תורה. הוא לא חילק בין חמץ של ישראל לבין חמץ של נוכרי, והמשנה שלנו כן מחלקת. אומרת שחמצו של הנוכרי מותר, חמצו של הישראל אסור, לכאורה לא כרבי יהודה. ואי רבי שמעון די ישראל נמי מישרא קשרי, לפי רבי שמעון חמץ שעבר עליו הפסח גם של ישראל מותר, כי הרי אין שום איסור לא של אכילה ולא של הנאה ליבד רבי שמעון לפני זמנו ולאחר זמנו כפי שביארנו. והמשנה הרי אמרה שלאחר הפסח ישנו איסור על הישראל. ואי רבי יוסי הגלילי אפילו תוך זמנו נמי מישרא קשרי, לפי רבי יוסי הגלילי גם בתוך הזמן, דהיינו בחג הפסח, מותר החמץ בהנאה. אז מה לך לדבר אחר חג הפסח ועוד לאסור על ישראל בהנאה את החמץ שעבר עליו הפסח? אפילו בחג הפסח עצמו מותר החמץ בהנאה. אז ודאי שהמשנה שלנו אינה הולכת כשיטתו של רבי יוסי הגלילי. אומרת הגמרא, אמר רב אחא בר יעקב, לעולם רבי יהודאי. באמת המשנה הולכת עליו בשיטתו של רבי יהודה. היי, שאלת, רבי יהודה לא חילק בין חמצו של הנוכרי לבין חמצו של הישראל, ואמר שחמץ שעבר עליו הפסח חייב עליו מדאורייתא, משום לב שיש בו איסור אכילה והנאה, ויאליף שאור דה אכילה מסאור דה ראייה. באמת רבי יהודה מחלק בין ישראל לנוכרי, והוא למד למעשה את כל העניין של איסור אכילת חמץ, לא יאכל חמץ, מסאור דה ראייה. מה סאור דה ראייה שלך היא אתה רואה? כתוב לא יראה לך חמץ, הוא יראה לך שאור, דהיינו שמה אני למד לכל ענייני החמץ. שאור זה רק חלק מן החמץ, ומה שכתוב לאכל חמץ כלול בתוכו גם כן שאור. אז למעשה, ממה שאנחנו רואים לגבי ראייה שכתוב לך, דווקא שלך היא אתה רואה, נאסר עליך מן התורה לראות חמץ שלך, אבל אתה רואה של אחרים, דהיינו של נוכרים, של גויים, ושל גבוה, חמץ של הקדש. בזה אין שום בעיה, אין שום איסור מהתורה בעניין הראייה. אם כך אנחנו רואים לעניין ראייה, אף שאור דה אכילה שלך אי אתה אוכל, אבל אתה אוכל של אחרים ושל גבוה. כך גם לגבי חמץ שעבר עליו הפסח, שהוא נלמד מהפסוק ולא יאכל חמץ, אנחנו למדים כל מה שנאסר על האדם זה רק חמץ של הישראל שעבר עליו הפסח, אבל חמץ של הגוי שעבר עליו הפסח
כמו שבמהלך חג הפסח עצמו לא אמור להתחייב האדם על אכילתו ועל הנאתו, חמץ של גוי ושל הקדש, כך גם לאחר חג הפסח כמובן שיהיה מותר בהנאה. אז יוצא לי בדרבי יהודה שבאמת חמץ של גוי גם במהלך חג הפסח מותר באכילה ובהנאה, כך יוצא. כמובן שמדרבנן, אז יהיה אסרו לאכול את החמץ של הגוי, אבל מדאורייתא לי בדרבי יהודה, לפי שמבאר אותו רבה חבר יעקב, אכן מותר לאכול וליהנות מן החמץ במהלך חג הפסח, כאן שמדבר בחמץ של גוי. אומרת הגמרא עובדינו דיבה אלה למיתנה דאפילו באכילה נמישרי. אז אם כן, תשאל, למה המשנה נקטה דווקא חמץ של גוי אחר הפסח מותר בהנאה? טוב, שהוא גם כן מותר באכילה, למה דווקא בהנאה? אומר אינה חנמי, המשנה הייתה צריכה לנקוט גם כן באכילה שמותר. ואיידה דתנא דישראל אסור בהנאה, טענה מדי נוכרים מותר בהנאה. רק בדרך אגב, שכבר נקטה את הדין כלפי הישראל, המשנה, שישראל הוא אסור בהנאה אחר חג הפסח, כי אצלו אין הבדל בין אכילה להנאה, ואסור בשניהם, ורצינו לומר את החומרה כלפי הישראל, רק בדרך אגב אמרנו כלפי הגוי שמותר בהנאה, ואין לחנמי גם כן הוא מותר באכילה. ובדינו גם כן דאיבאי ללמיתנה דאפילו בתוך זמנו מותר בענה. אם כן גם כן יכלנו לגרוס לגבי הגוי שלא רק לאחר חג הפסח מותר בהנאה ובאכילה, אלא גם במהלך חג הפסח עצמו מותר בענה. אלא ואיידה דתנה לישראל לאחר זמנו, תעלה מתן נוכרי לאחר זמנו. גם זה בדרך אגב, אחר שכבר נקטנו את האיסור כלפי הישראל שגם אחר חג הפסח, הוא יהיה אסור בענה, אז כך גם נקטנו את הדין כלפי הגוי, אבל באמת אינך נמי, אליבא דרבי יהודה, כלפי הגוי מותר חמצו, הן באכילה, הן בענה מדאורייתא, גם במהלך חג הפסח. זוהי שאלתו של רבי חבר יעקב, לסדר את המשנה שלנו, אליבא דשאלתו של רבי יהודה. רווה אמר, לעולם רבי שמעוני, ורבי שמעון, כנסה כניס, הועיל ועבר עלי, בבל יראה ובל ימצא. בא רובע ואומר שמשנתנו היא לא כשיטתו של רבי יהודה, אלא כשיטתו של רבי שמעון. איי, שאלת אותי, הרי לפי רבי שמעון אין כלל איסור, לא של אכילה ולא של הנאה בחמץ, לאחר שעבר עליו הפסח. אז איך המשנה אמרה שחמצו של ישראל אסור לאחר הפסח? אומר לך רובע, רבי שמעון הוא כנס, הוא יאמר שכנסו חכמים את האדם, אחר והוא עבר משום בל יראה ובל ימצא, שהשאיר את החמץ ברשותו, ואגב, אליבא דזה, לא רק שהוא השאיר את החמץ ללא הפקר ולא ביטול, גם אם הוא ביטל והפקיר, אבל מחמת שהוא לא ביער את החמץ, והיה צריך הוא להשבית את השעור מהבית ולא ביער אותו, הרי שכנסו אותו חכמים שלאחר הפסח יאסר עליו בענה. אבל באמת זה לא מדינה דאורייתא, מדינה דאורייתא, אין שום איסור, רק מדרבנן. אז אפשר להעמיד את המשנה, אליבא דשאלתו של רבי שמעון, וכל האיסור הוא מדרבנן ולא מדאורייתא. אומרת הגמרא בישלמה לרובה, היינו דקטנא של ישראל אסור משום שנאמר לא יראה. הרי מה אמרה המשנה? חמצו של ישראל לאחר הפסח אסור, למה? משום שנאמר לא יראה. אני מבין למה. אם זה לפי רבי שמעון, הרי אנחנו קונסים אותו משום שהוא עבר על בל יראה ובל ימצא, לכן אנחנו קונסים אותו שלאחר הפסח יאסר עליו החמץ בענה. אז זה מה שאמרה המשנה, משום נאמר לא יראה, אלא לרווח בר יעקב, שהוא סובר שיש כאן איסור אכילה, משום לא יאכל חמץ. אני בשאלתו של רבי יהודה, שזה לאו מפורש בתורה, משום לא יאכל חמץ מבעלה. למה אמרה המשנה, משום לא יראה, מה זה קשור לעניין של ראייה? זה עניין של לא יאכל חמץ. ומזה למדים שאסור החמץ על הישראל בענה, דבר תורה. אומרת הגמרא, מסברת הסיפא כאה, וכי אתה חשוב לומר שהמשנה הביאה את הפסוק שלא ייראה כלפי הסיפא, כלפי האיסור בהנאה של החמץ של ישראל? לא, הרישא כאה. אנחנו הולכים על הרישא, הדין שנאמר ברישא של המשנה הוא לעניין היתר הנאה בחמצו של הגוי. והכי כאמר, חמץ של נוכרי שעבר עליו הפסח מותר בענה. למה? משום שנאמר לא ייראה לך, וזה בדיוק הלימוד של רבי יהודה, שלך היא אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה, ויאליף שעור דאכילה משעור דראייה. ולמעשה, אחר שאנחנו למדים שעור דאכילה משעור דראייה, כמו שלגבי ראייה הוצאנו מן הכלל את חמצו של הנוכרי ושל הקדש, כך גם לגבי אכילה נוציא מן הכלל חמצו של הנוכרי ושל הקדש, וממילא לכן מותר החמץ של הנוכרי בהנאה אחר חג הפסח, כפי שאמרנו גם במהלך חג הפסח עצמו. אומר הגמרא, ואז דול טעמיו, רבי חבר יעקב ורובע הולכים לשיטתם במחלוקת אחרת. דאיתמה, האוכל שעור של נוכרי שעבר עליו הפסח, לדברי רבי יהודה, רובע אמר, לוקה, ורבי חבר יעקב אמר, אינו לוקה. מה דין אדם שאכל שעור של נוכרי שעבר עליו הפסח? האם הוא ילקה על כך מהתורה או שלא? בזה נחלקו רבי חבר יעקב ורובע. עלי בדי רובע,
לוקה. לפי רב אחא בר יעקב, לא לוקה. ומבארת הגמרא, רוב אמר לוקה, למה? לא יאליף רבי יהודה שאור דאכילה משאור דראייה. אליבא דרוב, הרי הוא לא העמיד את המשנה כרבי יהודה. ממילא אנחנו לא מאמינים שרבי יהודה למד שאור דאכילה משאור דראייה, ולכן אין את ההיתר הזה לך, אבל לא של נוכרים. ממילא, חמצו של הגוי אסור לחלוטין במהלך חג הפסח וגם לאחריו. אז לכן אדם שאכל את השאור, את החמץ, שחמץ שעבר על הפסח של הגוי, הרי שהוא לוקה דבר תורה. כי כפי שרוב מבין, רבי יהודה לשיטתו, התחייב האדם בלאו על חמץ של הגוי שעבר עליו הפסח, גם כשמדובר חמץ של הגוי, ולאו דווקא חמץ של הישראל. ורב אחא בר יעקב אמר, אינו לוקה, למה? יאליף שאור דאכילה משאור דראייה. הלא הוא ביאר את המשנה שלנו, אליבא דשיטתו של רבי יהודה. והוא סובר שרבי יהודה מודה שחמצו של הגוי מותר בהנאה אחר הפסח, וכמו כן במהלך חג הפסח עצמו. אז אם אדם יאכל שאור של נוכרי שעבר עליו הפסח, ודאי שלא ילקה על כך, כי אין על כך איסור מהתורה. אומרת הגמרא, ועדר ברווחה בר יעקב מאי. רווחה בר יעקב באמת חזר בו מההבנה בדברי רבי יהודה, ויוצא בסופו של דבר שהוא סובר כשיטתו של רוב, ויעמידו את דברי המשנה כשיטתו של רבי שמעון, ולא כשיטתו של רבי יהודה. אנחנו כעת ניכנס לדברי הברייתא, לאחר מכן נראה את דבריו של רווחה בר יעקב, שלמעשה סותרים את דבריו כאן בהבנת דברי רבי יהודה, מיד נגיע לשיטתו. כעת נקרא את דברי הברייתא. דתנא, כתוב הברייתא, האוכל חמץ של הקדש במועד מעל, ויש אומרים לא מעל. אדם שאוכל חמץ השייך להקדש, שיש בו קדושת דמים, לבדק הבית, לבית המקדש, אוכל האדם את החמץ במהלך חג הפסח. האם הוא מעל והתחייב בהבאת קורבן אשם מעילות או שלא? למעשה הדבר תלוי, האם באמת הוא גזל כאן את ההקדש, הוא המעיט בשווי הערכי של הדבר המוקדש או שלא? כי הלא, רק כאשר התחייב האדם בקרן וחומש, הוא התחייב גם כן בהבאת קורבן אשם מעילות, וכמובן, כאשר הוא עשה זאת בשגגה ומזיד, לא התחייב בכך. בכל אופן, זוהי השאלה האם מעל או שלא מעל. אליבא דתנא קמא, יש לנו מן הסתם להעמיד את שיטתו, כשיטתו של רבי שמעון. אליבא דשיטתו של רבי יהודה, שחל איסור באכילה ובהנאה מן החמץ, הן לפני הפסח. הן במהלך חג הפסח כמובן, וכן גם לאחר חג הפסח, מלא אין שום שווי ערכי לאותו החמץ של ההקדש, בוודאי שלפי שיטתו של רבי יהודה לא יהיה כאן מעילה. אז לפני שאנחנו רואים עליו לשיטתו של תנא קמא שמעל, יש כאן מעילה, למה? חמץ שהוא סובר כשיטתו של רבי שמעון. ועליו לשיטתו של רבי שמעון, אמנם מודהו לרבי יהודה שבמהלך חג הפסח עשו החמץ אין באכילה ואין בענה, אז במילה אין לו שום שווי ערכי כעת, אבל יש בו שווי ערכי פוטנציאלי לאחר חג הפסח, כי לאחר חג הפסח הוא יהיה מותר בענה. וכל מה שעשה רבי שמעון בענה את החמץ לאחר חג הפסח, זה רק משום כנס שכנסו את הישראל, האדם הפרטי, שהוא עבר משום בעלי רב ובעלי מצא, אבל חמץ של הקדש שלא עוברים משום בעלי רב ובעלי מצא, ממילא כך גם לאחר חג הפסח, רשאי האדם לפדות את החמץ וליהנות ממנו, לאוכלו או ליהנות ממנו מהחמץ שהוא לא נאסר בכך. אז אם אלא, החמץ שיש לה חמץ של ההקדש שווי ערכי פוטנציאלי לאחר חג הפסח, על כן יש בו גם כן מעילה, אבל שמדובר כאן בממון שיבוא לאחר זמן, ואת זה הוא גזל להקדש. אחר שהוא גזל זאת להקדש, הוא מתחייב בקרן וחומש, כך גם הוא חייב בקורבן אשם מעילות. זה אליבא דתנא קמא שאומר מעל. השאלה, מהי שיטת היש אומרים שאומרים לא מעל? מבררת הגמרא, מן יש אומרים? מי הם אותם יש אומרים? ומהי שיטתם למעשה? אמר רבי יוחנן, רבי נחוניה בן הקנאי, דתניא, רבי נחוניה בן הקנאי היה עושה את יום הכיפורים כשבת לתשלומים. מה שבת מתחייב בנפשו ופטור מן התשלומים? אף יום הכיפורים מתחייב בנפשו ופטור מן התשלומים. למעשה רבי נחוניה בן הקנאי מדבר לעניין קימלה בדרבה מיניה. כתוב בתורה לעניין ונגפו אישה הרע, כתוב וקראו ולא יהיה אסון, אנוש יענש. כך כתוב בתורה, משם הלמדים דין קימלה בדרבה מיניה. דהיינו, רק משום שלא קראו אסון לוולדות של האישה, אזי אנוש יענש בשווי ממוני. אבל אם היה קורה אסון, אם היה קורה שם איזשהו אסון גופני, נפשי, דהיינו סכנת נפשות, באופן הזה אחר שהאדם התחייב בנפשות, הוא כבר לא התחייב בממונות. משם יודעים דין קימלה בדרבה מיניה, קימלה בדרבה מיניה הפשטו, תעמידו בדין החמור ביותר, כאשר האדם עשה מעשה אחד שבו שני דינים, דין חמור יותר ודין חמור פחות, לדוגמה, כאשר האדם שרף את גדיש חברו במהלך השבת, א' הוא עבר כאן משום חילול שבת,
מלאכת הבערה בשבת, למעשה אם עשה זאת במזיד, הוא חייב בדיני נפשות, מיטת בייזדין, חוץ מחיוב הקראת שיש בו. אז ממילא, כאשר האדם עבר על דיני נפשות, גם כאשר הוא הזיק את חברו, ולמעשה הוא גרם לו שם נזק ממוני, והוא מתחייב בממון באופן סתמי, אבל מחמת שהוא עשה זאת בשבת, הרי שאנחנו מפילים עליו את החיוב הנפשי, את החיוב החמור, ולא את החיוב הקל של הממונות. וזה הקים לבדרה במיני. בא רבי נחוניה בן הקנה ואומר, שאנחנו למדים זאת גם לעניין יום הכיפורים. יום הכיפורים שאין בו מיטת בייזדין על חילול יום הכיפורים, כאשר אדם ישרוף את גדיש חברו, משום שהוא מתחייב בקרת, קרת יש בו גם דין של חיוב כמעין, חיוב נפשות, מחמת שגם על כך נאמר דין אסון, קרה הוא אסון. אסון זה כל דבר שיש בו בעיה של סכנת נפשות, והרי קרת, בסופו של דבר זה שהאדם ימות בקיצור ימים ושנים, נחלקו על בזה הדעות, עד גיל 50, גיל 60, ימות ערירי ללא בנים, זאת אומרת שימותו בנה וכדומה, בכל אופן יש כאן עניין של אסון, עניין של סכנת נפשות, עניין של נפשות, הוא זה שיחפה על העניין של הממונות. אז כאשר האדם ביום הכיפורים שורף גדיש חברו, הוא לא יתחייב ממון לחברו, משום שהוא מתחייב כבר קראת. כאשר האדם אוכל חמץ בחג הפסח, גם הוא מתחייב בקראת. חיוב קראת, כפי שאמרנו, זה כאין דין אסון, נעמידו אותו בקים לבדרה במיני, ולמרות שנעמיד כאן את אותם הדברים עלי בשלוש של רבי שמעון, ולאחר חג הפסח יהיה כאן שווי ערכי לחמץ, ויוצא שהוא גוזל כאן את ההקדש, והוא מועל כאן מן ההקדש, בכל אופן מדובר כאן בגזל ממוני, בדבר קל לעומת הקראת, שהוא דבר שהוא חמור יותר. אז מחמת שהאדם עובר כאן על חיוב קראת באכילת החמץ, לכן הוא יהיה פטור ממעילה, וזה עלי בדעי שומרים, שומרים לא מעל, וכשתו של רבי נחוניה בן הקנה, שדנים את האדם בקימלה בדרה במיני. רש"י כאן שולל את אלו שיבואו לומר, רגע, אם אנחנו מדברים לגבי מעילה, מתי האדם מתחייב קורבן של המעילות? רק כאשר הוא עושה זאת בשגגה ולא במזיד. אני עושה זאת בשגגה, בשגגה לא חייבים קראת, אם לא חייבים קראת, אז שוב אין פה קימלה בדרה במיני. אבל בא רש"י ומסדר את הדברים, אומר, נכון, ייתכן שבאמת מבחינת ההקדש יהיה לו כאן שגגה, הוא לא ידע שזה מדובר בממון של הקדש, ואז לכן הוא מתחייב במעילה. אבל מה שאין כן לגבי חמץ בפסח, וזה באמת היה במזיד, אכלת חמץ במזיד, הוא ידע שהיום פסח, ובכל אופן הוא אכלת חמץ, רק שהוא לא ידע אם זה הקדש או שלא הקדש, לכן מבחינת קראת יש לו כאן, ושוב מבחינת מעילות, ללא הקראת, הוא היה חייב משום מעילה, ולכן באה הקראת וחיפה על כך מדין קימלה בדרבה מיני. אז כך רבי יוחנן מבאר את המחלוקת בדברי הברייתא. וכעת מביאה הגמרא הבנה נוספת במחלוקת הנקמה ויש אומרים. רבי יוסף אמר, בפודין את הקודשים לאכילן לכלבים כמפלגי. מאן דאמר מעל כסבר פודין את הקודשים לאכילן לכלבים, ומאן דאמר לא מעל כסבר אין פודין. בא רבי יוסף ומעמיד את דבריהם של תנקם ויש אומרים, כשיטתו של רבי יוסי הגלילי ולא כשיטתו של רבי שמעון. באמת אליבא דרבי שמעון, מחמת שיש כאן איזשהו אומנם ממון שעתיד להגיע לאחר זמן, אחר חג הפסח, אז אומר שיש כאן שווי פוטנציאלי, בכל אופן לשיטתו של רבי שמעון לא נוכל להגיע לדין מעילה באופן שעכשיו הוא לא ממשי. עכשיו בפועל הוא לא גוזל את ההקדש, הוא לא מועל בהקדש, אז למה שנחייב אותו משום מעילה? לכן בא רבי יוסף ואומר שלא הולכים כאן אליבא דרבי שמעון, אלא אליבא דשיטתו של רבי יוסי הגלילי, שהוא סובר שגם במהלך חג הפסח אפשר ליהנות מן החמץ, אז יש שווי ערכי עכשווי באותו החמץ של ההקדש, ויש לאדם את האפשרות למכור את אותו, זאת אומרת, לפדות אותו מן ההקדש על מנת להאכילו לכלבים, זאת אומרת, הוא יכול לשלם להקדש על החמץ שווי ההנאה שלו, על מנת להאכילו לכלבים, או למוכרו לגוי, שאז הוא יקבל את כל השווי הערכי של החמץ, למוכרו לגוי זה כמו להאכילו לכלבים, ובאופן כזה הרי, אליבא דתנא קמא אפשר לעשות זאת, לפי תנא קמא, פודין את הקודשין לאכילן לכלבים, אין שום חשש בכך, אין שום בעיה משום ביזיון של הקודשין, זה למעשה מחלוקת. רש"י כאן מביא את המחלוקת מסכת תמורה, למעשה למדים זאת מן הפסוק, תסבח ולא גיזה, בשר ולא חלה, ואכלת ולא לכלבים, מכאן של פודין, ולמעשה יש מה דבר שחולק ולא דורש זאת. אז למעשה, עלי בדה, תנא קמא, לא דורשים את אותה הדרשה במסכת תרומה, ובאמת למדים שאכן ניתן לפדות את הקודשים לאכילם לכלבים. כך גם כאן, יש כאן שווי ערכי נזיל של ההקדש שאפשר להשתמש באותו החמץ. אם כן, אז בוודאי שאדם עבר משום מעילה וחייב קורבן של המעילות. מה שאין כן, אליבא דשיטתם של היש אומרים, לא מעל. למה לא מעל? מחמת שאין פה דין את הקודשים לאכילם לכלבים. ואם אין פה דין את הקודשים לאכילם לכלבים, אין פה שום אפשרות להשתמש
בהנאה באותו החמץ, אם אין אפשרות כזאת, לפדות את החמץ מן ההקדש, ומה? להאכיל הכלבים, למכור לגוי, אתה לא יכול לעשות זאת, יש כאן עניין של ביזיון, ולכן לשיטתו, אין כאן מעילה מן ההקדש, כי אין כאן בפועל שווי ערכי של אותו החמץ. אז זה אליבא דרב יוסף. אומרת הגמרא, הרב אחא בר רובא תנא להשמת המשמד דרב יוסף בעל ישנה. הוא שונה את אותם הדברים משמו של רב יוסף, אחרת, הוא מבאר את מחלוקתם של תנא קמא ויש אומרים באופן אחר, ואומר כך, דקו לאלמה, אין פודין את הקודשים לאכילן לכלבים. גם אליבא דתנא קמא לא פודים לאכילן לכלבים. הייתי שאל, למה אליבא דתנא קמא יש כאן שווי ערכי באותו החמץ, למה הוא מעל? באמת, הם לא הולכים כאן אליבא שיטתו של רבי יוסף הגלילי, אלא שוב אנחנו חוזרים שיטתו של רבי שמעון. ולפי רבי שמעון יש כאן רווח של ההקדש באותו החמץ לאחר חג הפסח. לאחר חג הפסח אפשר למכור אותו, כי הוא מותר בהנאה אליבא שיטתו של רבי שמעון, כפי שביארנו. השאלה היא מניין שבא לאחר זמן, זה נחשב כהמון או שלא, בזה הם נחלקו. והכה באקה מפלגה, בדבר הגורם לממון כממון דמי. מן דאמר מעל כסבר, דבר הגורם לממון כממון דמי. אליבא שיטתו של תנא קמא, דבר הגורם לממון, ממון שאמור להגיע לאחר זמן, נחשב כממון, כאילו יש לי כאן ועכשיו את הממון נזיל, לכן אם הוא אכל את החמץ מן ההקדש במהלך חג הפסח, הרי שהוא מעל, ומן דאמר לא מעל, יש אומרים, כסבר, דבר הגורם לממון, לאו כממון דמי, אחר שהוא לא נחשב כממון, ממילא אין כאן מעילה, ולכן הוא יהיה פטור. אומרת הגמרא, רב אחא בר יעקב אמר, דכולי עלמא, דבר הגורם לממון כממון דמי. באמת, לכולי עלמא, דבר שגורם לממון הוא כן עכשיו כממון. אז למה אליבא דשיטת היש אומרים, לא מעל, ואחא בפלוגתא דרבי יהודה ורבי שמעון כמפלגיהם. נחלקו בשיטותיהם של רבי יהודה ורבי שמעון. כי המחלוקה של רבי יהודה ורבי שמעון היא לגבי חמץ שעבר עליו בפסח, האם יש כאן איסור תורה או שלא? מאן דאמר לא מעל כרבי יהודה. מי שסובר לא מעל, דהיינו היש אומרים כשיטתו של רבי יהודה, כי אליבא דשיטתו של רבי יהודה, באמת, לאחר חג הפסח, גם כן, יש איסור של אכילה והנאה באותו החמץ. אם יש איסור של אכילה והנאה, לכן אין כאן מעילה. למה? כי אין כאן שום שווי ערכי לאותו החמץ. ומאן דאמר מעל כרבי שמעון, שיטת תנא קמא כשיטתו של רבי שמעון, שיש כאן שווי ערכי לאחר חג הפסח. ודבר הגורם לממון, כממון דמי, ולכן יש כאן מעילה. ויש לנו להקשות, והרב אחא בר יעקב הוא דאמר דרבי יהודה יאליף שאור דאכילה משאור דראייה. הרב אחא בר יעקב הוא זה שהעמיד שאלו של רבי יהודה, שמעמיד שאור דאכילה משאור דראייה, ומה לגבי שאור דראייה אנחנו אומרים דווקא לך, ולא לנוכרי, לא לאחרים, ולא להקדש, כך גם לגבי אכילה, שאין איסור אכילה בחמץ של ההקדש, גם אין איסור הנאה, לא בחג הפסח ולא לאחר חג הפסח. אז אם כן, בוודאי שאליבא דשיטתו של רבי יהודה, יש כאן מעילה, אז איך ייתכן להעמיד, שיש שומרים כשסוברים כרבי יהודה, שסוברים שאין מעילה, למה? כי לפי רבי יהודה יש כאן איסור הנאה ואכילה בחמץ, גם כשמדובר בחמץ של ההקדש וגם לאחר חג הפסח, אלא בוודאי שרב אחא בר יעקב חזר בו, אלא הדר בו, רב אחא בר יעקב מהי, בוודאי שהוא חזר בו, באמת הוא סובר כשיטתו של רובה, להעמיד את המשנה כשיטתו של רבי שמעון, ולא כשיטתו של רבי יהודה, כי באמת לשיטתו של רבי יהודה יש איסור בין על הישראל, בין על הגוי, חמץ של הישראל, חמץ של הגוי אסורים בהנאה לאחר חג הפסח, ולא למדים שאור דאכילה משאור דראייה. אז לכן, בוודאי שהמשנה לא כשיטתו של רבי יהודה, אלא רק כשיטתו של רבי שמעון, שהוא כן מחלק וסובר שבאמת חמץ של גוי מותר בהנאה, של הישראל אסור בהנאה מדרבנן. רבשי אמר, דכולי עלמא אין פודין. רבשי בא ואומר באמת, יש לנו לבאר את מחלוקתם של תנא קמא ויש אומרים אחרת, אומר באמת לכולי עלמא, אין פודין, דהיינו, לא פודין את הקודשים לאכילם לכלבים. אז אם אילה, לא שייך לפדות בכדי למוכרו לגוי או לאכיל הכלבים, זה דבר בזוי, לא ניתן, אז אם אילה במהלך חג הפסח עצמו, אין שום שימוש באותו החמץ. ודבר הגורם לממון באמת גם כן לאו כהמון דמי, וגם אם תעמיק כשיטתו של רבי שמעון, דבר הגורם לממון לאו כהמון דמי, אז אם אילה גם כשיהיה לך אפשרות של הנאה לאחר חג הפסח זה לא יעזור לך, אז אין כאן שווי ערכי. אז למה באמת אליבא דתנא קמא מעל? הוא יאמר לך כך, והכה בפלוגתא דרבי יוסי הגלילי ורבנן כמפלגי, הם נחלקו, האם סוברים כרבי יוסי הגלילי שיש היתר הנאה במהלך חג הפסח מהחמץ, או שלא, או כרבנן, רבי שמעון ורבי יהודה, שבמהלך חג הפסח אסור החמץ בהנאה. מאן דאמר מעל כרבי יוסי, הוא סובר כרבי יוסי הגלילי שמותר החמץ בהנאה. אז המילה אמנם לפדות את החמץ, להאכילו לכלבים או למכור לגוי, אתה לא יכול. אתה יכול לפדות אותו בכדי להסיקו תחת תבשילך, אז זה כן אתה יכול. לכן מחמת שהוא מותר
בהנאה, אז יש כאן מעילה. מה שאיקנו מן דאמר, לא מעל כרבנן. היש אומרים כשיטת רבנן, כשיטת רבי יהודה ורבי שמעון. מחמת שאומנם עליבא דרבי שמעון יש כאן איזשהו שווי ממוני אחר חג הפסח, אבל דבר הגורם לממון לאו כהמון דמי, וכמובן שאין פה דין לאכילה על כלבים, זה לא משנה, כי פה בין לפי רבי יהודה ובין לפי רבי שמעון, במהלך חג הפסח אסור בין באכילה ובין בהנאה, לכן אין כאן מבחינתנו שום שווי ערכי לחמץ, ועל כן אין כאן דין מעילה. אומרת הגמרא, אמר רב, חמץ בזמנו, בין במינו, בין שלא במינו, אסור. פה רב מדבר לעניין תערובות, שהחמץ יתערב בדברים אחרים, בתערובת של היתר. אז חמץ, אם אנחנו מדברים לגבי בזמנו, דהיינו בחג הפסח, בין במינו, בין שלא במינו, אסור. אם הוא נתערב, בין במינו, דהיינו משהו שהוא דומה לו, בין שלא במינו, הדין הוא שאותו החמץ אסור לגמרי. מיד הגמרא תבאר, שלא בזמנו, דהיינו אחר חג הפסח, במינו אסור, שלא במינו מותר. אם הוא יתערב במינו, אזי התערובת אסורה, שלא במינו התערובת מותרת. למעשה, מבחינת תערובות, אנחנו לא ניכנס עכשיו לכל הנושאים, אבל יש הבדל בין מין במינו לבין מין שאינו מינו. בכלל, במין במינו, אליבא דרבי יהודה, לא בטיל. הרבנן חולקים על מין במינו או בטיל, ולכל הפחות יש לנו שם עניין של נותן טעם, כמו שאנחנו רואים במין שאינו מינו. בכל אופן, מין בשאינו מינו, אם נתערב לדוגמה, יין במים, מין בשאינו מינו, באופן הזה אנחנו אומרים שבנותן טעם, זאת אומרת, עד כמה שהוא נתערב באופן שנותן טעם בתערובת הכללית של ההיתר, אזי יש כאן איסור, אבל עד כמה שהוא לא נותן טעם, אז לא. סתם נתינה טעם בדרך כלל, כמו שלא מדובר בתבלין או בדברים חריפים וכדומה, זה 1 חלקי 60. דהיינו, אם יש יותר מ-1 חלקי 60 בתוך התערובת, אז הוא נותן טעם, פחות מ-1 חלקי 60, פחות מ-1% 1 מ-60, הדין הוא שאין כאן נתינה טעם, היה אפשרות גם כן לתת לגוי לטעום, לתת לכפילה, איך שזה נקרא, כפילה ארמה, כדי שיתאום, לראות אם זה נותן טעם או שלא, בכל אופן, העומדן שעמדו חכמים, זה 1 ב-60. אז כאן אנחנו מדברים לגבי בין במינו ושלא במינו, אם זה בזמנו, אומר רב, שהכל אסור, ושלא בזמנו, יש לנו חלק, בין במינו, שזה כפי שאמרנו החמור יותר, לבין שלא במינו. במינו אסור, שלא במינו מותר. מברר את הגמרא במה עסקינו, מה אנחנו מדברים? אילמה בנותן טעם שלא בזמנו, שלא במינו, מותר, היה הבטעמה. אם אתה מדבר כאן לגבי נותן טעם, שהחמץ נותן טעם בתערובת, למה שלא בזמנו יהיה מותר שלא במינו? אתה אומר שרק במינו אסור, אבל שלא במינו מותר. אם הוא נותן טעם, גם שלא במינו הוא יהיה אסור. כפי שאמרנו, כל מה שיש ביטול בשלא במינו, זה כשהוא לא נותן טעם, אבל כשהוא נותן טעם, ודאי שהוא אמור להיות אסור. אז למה הוא יהיה מותר בשלא במינו לאחר זמנו? אנחנו הולכים כאן לבשתו של רבי יהודה, שלפי רבי יהודה, אסור החמץ לאחר זמנו. אלא אומרת הגמרא, במשהו, מדובר כאן בעירוב של קצת מן החמץ, במשהו חמץ. בזמנו, בין במינו, בין שלא במינו אסור, למה? רב לטעמה, דרב ושמואל, דאמרת רבי ושניהם אמרו, כל איסורין שבתורה, במינו במשהו, שלא במינו, בנותן טעם. באים רב ושמואל ואומרים שכל איסורין שבתורה, לאו דווקא לגבי חמץ, לגבי נסך, לגבי חלב וכדומה, כל אלו אותם האיסורים, כאשר אנחנו נראים לגבי תערובת, אז במינו, כאשר נתערבו במינו, במינם שלהם, דוגמה החלב ושומן וכדומה, הרי שבמשהו, אבל שלא במינו, בנותן טעם. אם נתערבו במין בשאינו מינו, אזי רק 1 ל-60, כפי שאמרנו, באופן שהוא נותן טעם, אז הוא אסור. אבל אם לא נותן טעם בתערובת, הוא יהיה מותר. זה לגבי כלל האיסורים. רב גזר חמץ בזמנו שלא במינו, עת ומינו. חמץ במהלך חג הפסח, מחמת חומרתו, יש כאן איסור שתומן בחובו קראת, אז הוא גזר חמץ בזמנו שלא במינו, למרות ששלא במינו כפי שאמרנו, כאשר יש כאן רק במשהו הרי ואין כאן נותן טעם, אנחנו נראים כאן בעירוב של חמץ במשהו ולא נותן טעם, שלא במינו אמור להיות מותר, בכל אופן הוא גזר שלא במינו, עת ובמינו, שזה החמור יותר, ואמר שלא יבואו להתיר חמץ במינו גם כן באופן שהוא במשהו, לכן אסר את שניהם. במשהו אסור בין במינו, בין שלא במינו. ושלא בזמנו, במינו אסור למה? כרבי יהודה, הרי לפי שיטתו של רבי יהודה, מין במינו לא בטיל, לשיטתו אסור, ושוב אנחנו כאן מדברים גם כן לשיטתו של אחר חג הפסח אסור בהנאה אותו החמץ, אז לכן, אם הוא נתערב במשהו במינו אסור, כשיטתו של רבי יהודה, וכפי שאמרנו כל האיסורים שנתערבו במינם, אסורים.
אפילו במשהו. ושלא במינו, מותר. אז שלא במינו, כפי שאמרנו, רק בנותן טעם הוא נאסר. אבל אם יתערב רק במשהו, וזה התערובת שמדובר כאן, שהוא יתערב במשהו, לכן הוא מותר. היי, תאמר שהוא יגזור, ושלא בזמנו, ושלא במינו, את ומינו, כולי היי לא גזרינן. פה הוא לא גוזר שלא במינו, את ומינו, למה? אחרי שאנחנו מדברים כאן לעניין, איסור אמנם מהתורה, אבל אין כאן חיוב קראת אחר חג הפסח, לכן אין לנו לגזור. עכשיו לגזור רק במקום שיש חיוב קראת. זה עליו לשתו של רב. שמואל אמר, חמץ בזמנו, במינו אסור, שלא במינו מותר. שלא בזמנו, בין במינו, בין שלא במינו מותר. הוא מבאר את הגמרא. חמץ בזמנו, שמואל הרי מחלק, בין במינו ובין שלא במינו, בשונה מרב. רב לא חילק בין מינו ובין שלא במינו לגבי זמנו, שמואל מחלק. למה? שמואל לטעמה. דרב ושמואל דאמר את רבה, כל שריד שבתורה במינו אסורין במשהו, שלא במינו בנותן טעם, ולמעשה פה אנחנו נראה לגבי עירוב של החמץ במשהו. אז לכן, שלא במינן, את ומינן, לא גזר. הוא לא סובר כשתו של רב שגוזרים שלא במינו, את ובמינו, ושלא במינו רק העירוב, כאשר הוא יהיה פה בנותן טעם, לא רק במשהו, אז הוא יאסר, אבל אם הוא לא היה בנותן טעם, הוא לא אוסר את כל התערובת, וכאן מדובר בעירוב במשהו. לכן, רק במינו אסור, אבל שלא במינו אינו אסור. שלא בזמנו, בין במינן, בין שלא במינן, מותרין. לאחר חג הפסח, הכל מותר. למה? כי כרבי שמעון, הוא סובר, שמואל סובר כשיטתו של רבי שמעון, ולא כשיטתו של רבי יהודה. ורבי שמעון סובר שלאחר חג הפסח, אין איסור. כל האיסור שיש זה מקנס שכנסו חכמים. אבל בסופו של דבר, בתערובת, לא אמור להיות איסור, ולכן בין במינן נתערב, בין שלא במינן, הדין הוא שמותרים. ורבי יוחנן אמר, חמץ בזמנו בין במינו בין שלא במינו אסור בנותן טעם, לא במשהו אלא בנותן טעם, ושניהם אסורים. שלא בזמנו בין במינן בין שלא במינן מותר. כך אומר רבי יוחנן, מבאר את הגמרא, חמץ בזמנו בין במינו בין שלא במינו בנותן טעם. למה? רבי יוחנן לטעמה. רבי יוחנן וריש לקיש אמר את רבי יהו, כל איסורין שבתורה בין במינן בין שלא במינן בנותן טעם, הם נחלקו על רב ושמואל. לפי רב ושמואל, איסורין שבתורה אם זה במינן במשהו, להורים שלו גם במינן, הדין הוא שהוא רק בנותן טעם, דהיינו שמקלים יותר ולא אוסר את התערובת במשהו. שלא בזמנו בין במינו בין שלא במינו מותרין. למה? כרבי שמעון, סובר רבי יוחנן כשיטתו של רבי שמעון, שבין במינו, בין שלא במינו, מותרים, כי מדובר כאן בחמץ, לאחר חג הפסח, לכן התערובת מותרת. אמר רובה, הלכתה חמץ בזמנו, בין במינו, בין שלא במינו, אסור במשהו כרב. קודם כל, רובה פסוק הלכה לעניין בזמנו. הוא אומר, חמץ בזמנו כשיתערב בתערובת, אזי, בין מדובר במינו, בין שלא במינו, הדין הוא שהוא אוסר את התערובת כשיטתו של רב, שגם שלא במינו, אני גוזר אתו במינו. שלא בזמנו, בין במינו, בין שלא במינו, מותר. אחר חג הפסח מותר. למה? כי פה הוא פוסק כרבי שמעון, כשיטתו של רבי שמעון. אז בדבר אחד הוא פוסק כרב, בדבר שני הוא פוסק כשיטתו של שמואל או כרבי יוחנן, דהיינו לאחר חג הפסח. שואלת הגמרא, ומי אמר רוב ואחי? ואמר רוב ורבי שמעון כנסה כניס, הועיל ועבר עליו בעל יראה ובעל ימצא. הרוב בעצמו אומר שגם על ידו של רבי שמעון, לאחר חג הפסח, אסור החמץ בענה. אם אסור החמץ, אז איך ייתכן שאתה אומר שאם יתערב החמץ בתערובת לאחר חג הפסח, הרי שהכל יהיה מותר בין ממינו ובין שלא ממינו, הרי החמץ אסור. אמור להיות כאן דין איסור. עונה הגמרא, הנמילי בעיני, כשהחמץ בעין, משום שזה יש כאן כנס, אנחנו אוסרים עליך. אבל על ידי תערובת, לא. אם נתערב, החמץ זה בתערובת, פה כבר לא גזרו עד כדי כך, ובתערובת של היתר, התירו לך וביטלו אותו, בשונה מאיסורים דאורייתא. ואז דרובה לטעמי, דאמר רובה, כי אבינן ברב נחמן, כי הבו נפקה שבע יום עד הפסחק, היינו בבית מדרשו של רב נחמן, שהיו יוצאים שבעת ימי חג הפסח, אמר לן פוקו וזבינו חמירה דבני חילה. אמרנו רב נחמן, לכו תצאו ותקנו חמץ מבני חילה, דהיינו מן הנוכרים, שאסור החמץ שלכם בהנאה, אל תשתמשו בחמץ שלכם. למה? מחמת שהוא היה ברשותכם, ויש כאן כנס, עליו לשתו של רבי שמעון, שאסור להשתמש באותו החמץ לאחר חג הפסח, אבל אתם כן יכולים לקנות מן הגויים. חמץ של הגויים מותר בהנאה. אז למעשה רובה הולך לשיטתו. הוא, כפי שנחזור לדברים שלמדנו לעיל בהתחלה, רובה ביאר את דברי המשנה כשיטתו של רבי שמעון, שרק עליו לשיטתו של רבי שמעון, יש לנו לומר שחמצו של הגוי מותר בהנאה. אבל מה שאין כן, עליו לשיטתו של רבי יהודה, אסור גם החמץ של הגוי בהנאה על יבד רובה. אז רובה כאן הולך לשיטתו, ולמעשה הוא סובר לשיטתו של רבי שמעון, וחמץ של הישראל אסור אמנם בהנאה לאחר חג הפסח,
אבל חמץ של הגוי יהיה מותר בהנאה אחר חג הפסח, אפילו שהגוי אפה את החמץ במהלך חג הפסח, בכל אופן מותר בהנאה לאחר החג. עד כאן מסכת פסחים דף כ"ט.